שהאדם מתבונן ומחשב את דרכיו ולא עושה דברים, קודם כל פועל ואחר כך מצטער למה הוא עשה, אלא הוא יושב ביישוב דעת ומחשב את דרכיו, מה כדאי לעשות ומה לא כדאי לעשות. התבוננות זה דבר שהוא מציאות האדם. האדם שלא מתבונן הוא לא שווה גרוש. כל העניין של לימוד המוסר, מהו? התבוננות. כל גדולתם של חכמי ישראל נבעה מהתבוננות. אברהם אבינו הכיר את בוראו על ידי התבוננות. איך הוא הכיר את השם? הוא התבונן בבריאה ושאל מי ברא אלה. מי עשה את השמש, מי עשה את הירח, מי עשה את הכוכבים, ברא את העולם. אם זה השמש שהיה בעל הבית, למה היא שוקעת, אם זה ירח, למה הוא נעלם. הוא התבונן. ומי שמתבונן מגיע לתוצאות. אבל אדם רבותיי שלא רוצה להתבונן, שעליו נאמר הפסוק לא יחפוץ כסיל תבונה כי אם להתגלות ליבו. הוא לא רוצה תבונה, אל תיתן לי תובנות. אני רוצה להתגלות ליבו, מה זה לב חשקים, רצונות, תן לי לעשות מה שאני רוצה. אם אתה תגלה לי מה שאני לא יודע, תיתן לי תובנות, אני כבר לא אוכל לחיות. לחיות. לא אוכל לעשות את הרצונות שלי, את התאוות שלי. כמו שתמיד אנחנו מביאים את המשל, שרב שבא ומדבר ונותן דברי תורה ונותן דברי מוסר, דברי תוכחה, למה הוא דומה? אנשים שיושבים ורואים סרט. כולם יודעים שסרט בשביל לראות צריך חושך. בלי חושך לא רואים סרט. נכנס אדם לחדר ומרליק את האור. מה אתה עושה? הוא רצה מתח, תחמד את האור. מה קרה? הרס לנו את הסרט. רב שבא ונותן דברי תורה, הוא מדליק את האור, מדליק את אור התורה, הוא מוציא את האנשים מהסרט, כולם חיים בסרט. הרס לנו את כל הסרט. הוצאת אותם מהסרט. הרסת לי את הסרט, ומה אתה עושה? תכבה את האור, לך מפה, ידוס, שחור, יענוקה, לך, לך, הרסתם את המדינה. אין לי אפשר לחיות לי אתכם. אסור, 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 אסור. מה אתה רוצה להגיד לך? מותר, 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 מותר?